רוצים לדעת משהו מדהים על לוויתנים? ללוויתנים יש תפקיד עצום במלחמה בשינויי האקלים. בזמן שהלוויתנים שתים להם בים הגדול, הם עושים צרכים בכמויות אדירות. הצרכים שלהם עוזרים לעצות לגדול. הצמחים הקטנטנים הללו קולטים פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה. הם קולים כמות פחמן כמו של 4 פעמים יערות האמזונס. העצות האלו נאכלות אחר כך על ידי יצורים קטנטנים בשם קריל. ולוויתנים בולעים מיליוני קריל בכל יום ויום. הפחמן נשאר בתוך גופם של הלוויתנים לאורך כל חייהם. ואז, כשהם מתים, הם שוקים לקרקעית הים. לוקחים איתם את הפחמן שאגרו, ונועלים אותו עמוק בים למאות שנים. אבל מאות שנים של צד לוויתנים הוריד דרמטית את כמות הלוויתנים בעולם. ובאותו הזמן הם עדיין נאלצים להתמודד עם איומים רבים, כמו זיהום פלסטיק ורשתות דייג ישנות ועד לדייג תעשייתי. עזרו לנו להציל את הלוויתנים כדי שהם יוכלו להמשיך ולהיאבק בשינויי האקלים.